שמי שיאהב את עצמו באמת, לעולם שום דבר רע לא יוכל לפגוע בו. ונסביר גם כן למה. כדי להבין למה מי שאוהב את עצמו באמת, שום דבר בעולם לא יוכל לפגוע בו, והתשובה היא זה לא, כן, אם הוא אוהב את עצמו ברוך ששום דבר לא יוכל לפגוע בו, כי זה לא נכון, בן אדם יכול לאהוב את עצמו ועדיין להיפגע. לדוגמה, בן אדם יכול מאוד לאהוב את עצמו ועדיין אם מישהו יצוות אותו, אז יכאב לו. זאת אומרת, בן אדם עדיין יכול להרגיש רע למרות שהוא אוהב את עצמו. וזה שבן אדם אוהב את עצמו, זה לא ערובה וזה לא תעודת ביטוח לכך שהוא אף פעם לא ירגיש רע. ואני בעצם טוען ומנסה להסביר שבן אדם שאוהב את עצמו באמת, והדגש על המילה אמת, לאדם כזה לעולם לא יקרה רע. מה זאת אומרת לא יקרה? זאת אומרת שגם מצוות אותו לא ירגיש רע. יכול להיות שהוא ירגיש כאב, אבל רע הוא לא ירגיש. ועכשיו בעצם צריך להבין למה, מה הקשר בין שבן אדם אוהב את עצמו, ומה זה בכלל לאהוב את עצמו באמת, וכמובן איך לאהוב את עצמו באמת, ואיך זה קשור לזה שבן אדם שאוהב את עצמו באמת אף פעם לא יקרה לו שום דבר רע. והתשובה היא מאוד פשוטה. ברגע שאנחנו מציבים כאתגר איך בן אדם יכול לאהוב את עצמו, בעצם לכאורה מה השאלה? למה שבן אדם לא יאהב את עצמו? מה הבעיה? תאהב את עצמך וזהו. איפה פה הבעיה? הבעיה היא שכמו שיש אהבה עצמית, יש חוסר אהבה עצמית. עכשיו, מה ההפך של אהבה? ההפך של אהבה זה חוסר אהבה, ההפך של אהבה זה שנאה, אוקיי? בעולם שלנו יש שני כוחות, יש כוח של אהבה וכוח של אין אהבה. כוח של אהבה וכוח של שנאה, או כוח של ההפך של אהבה. ולו יצויר שבעולם שלנו היה רק אהבה, אז לא היה בעיה לבן אדם לאהוב את עצמו, כי יש רק אהבה. אני לא יכול לא לאהוב את עצמי, אני אוהב הכל, כי יש רק אהבה בעולם. אבל ברגע שיש בעולם גם אהבה וגם חוסר אהבה, הדבר הזה בעצם יוצר את השאלה, אוקיי, איך אני יכול לאהוב את עצמי? אני חווה כלפי עצמי חוסר אהבה, אני חווה כלפי עצמי הלקאה עצמית, שנאה עצמית וכו'. איך אני בעצם יכול לחוות אהבה? ובעצם התשובה היא, בעצם מה שזה אומר, זה אומר שמי שרוצה לחוות אהבה עצמית אמיתית בשלמות, צריך להגיע למצב שבו הוא ינטרל לגמרי את האפשרות של עצמו לא להרגיש כלפי עצמו אהבה עצמית. ונסביר. בן אדם יכול לעשות רשימה של מה אומרים לבן אדם. בן אדם אומר, אני לא אוהב את עצמי. אז מה אומרים לו? טוב, תעשה רשימה של כל הדברים שאתה טוב בהם ותאהב את עצמך. ואני אומר, אבל מה זה עוזר לי? אבל יש מלא דברים שאני לא טוב בהם. מה זה עוזר לי שאני אשקר את עצמי ואגיד, כן, אני טוב בזה ובזה ובזה? תסתכל על חצי הכוס המלאה. אבל מה זה עוזר לי להסתכל על חצי הכוס המלאה? הרי יש גם חצי כוס ריקה. למרות כל היתרונות שלי, יש לי גם חסרונות. יותר מזה אני אחדד, לכל בן אדם ולבן אדם יש אין סוף חסרונות. או אין סוף פחות אחד חסרונות, אוקיי? כי לכל בן אדם גם יש איזה יתרון כלשהו, אבל מצד האמת, לכל בן אדם גם יש גם אין סוף חסרונות. ומה זה עוזר שאני אסתכל על היתרונות שלי? איך אני יכול לאהוב את עצמי? וכל זמן שבן אדם יותר מזה, וכל זמן שבן אדם צריך להביא לעצמו סיבות למה הוא אוהב את עצמו, זה אומר שהוא לא באמת אוהב את עצמו, זה אומר שהוא אוהב את עצמו רק על תנאי, זה אומר שהוא אוהב את עצמו רק אם. ולאהוב את עצמך באמת, הכוונה היא שבן אדם אוהב את עצמו בכל מקרה. זאת אומרת, גם אם יש לי חסרונות אני אוהב את עצמי, וגם אם כל הכוס ריקה אני אוהב את עצמי, וגם אם אני הכי רע בעולם אני אוהב את עצמי, וגם אם עשיתי את הטעות הכי גדולה, וגם אם נדמה לי שהמצב שלי הכי גרוע בעולם, גם אז אני אוהב את עצמי. ואהבה עצמית צריכה לנבוע לא בגלל סיבות. אהבה עצמית אמיתית היא צריכה והיא נובעת לא בגלל סיבות. היא נובעת לא בגלל שמשהו מסוים, אלא היא נובעת בגלל שאין סיבה למה לא לאהוב את עצמי. מה זאת אומרת? ונלך כבר לשורש של העניין. השורש של העניין הוא בתפיסת הטוב והרע של האדם. האדם אוהב את הטוב ולא אוהב את הרע. האדם אוהב את עצמו כפי כמה שהוא חושב שהוא טוב. האדם לא אוהב את עצמו כפי כמה שהוא חושב שהוא רע. האדם מפרגן לעצמו על דברים טובים שהוא עשה. האדם לא מפרגן לעצמו, מלכה את עצמו, כועס על עצמו, סולט עצמו בגלל דברים לא טובים שהוא חושב שהוא עשה. זאת אומרת, הטוב והרע, האדם מסתכל על עצמו, אומר, אוקיי, את הטוב אני אוהב, את הרע אני לא אוהב. ואז לפי זה נוצר אהבה עצמית וחוסר אהבה עצמית. ומי שרוצה להגיע לאהבה עצמית אמיתית, צריך מצד האמת, אין שום טריק אחר. מצד האמת, בן אדם צריך להגיע למצב שבו יש לו השתוות בין טוב לרע. וכשאני אומר השתוות בין טוב לרע, זה לא הכוונה רק לגבי אהבה עצמית. בואו נתחיל באהבה עצמית. כשאני אומר השתוות של טוב ורע, הכוונה היא שבן אדם מגיע למצב שבו הדבר הרע ביותר שיש בו, יראה לו כמו הדבר הטוב ביותר בעולם. בן אדם צריך להגיע למצב שבו
הוא ירשום את רשימת כל התכונות שלו, גם התכונות הטובות וגם התכונות הרעות, והוא יאהב את הדברים הרעים ביותר בדיוק כפי שהוא אוהב את הדברים הטובים ביותר. בן אדם צריך להגיע למצב של השתוות, בן אדם צריך להגיע למצב של שוויון, של אחדות, שלא יהיה אצלו הבדל בין הדברים הטובים שבי לבין הדברים הרעים שבי. וכשבן אדם נמצא בתפיסת מציאות כזאת, ממילא הוא לא יכול לא לאהוב את עצמו, כי ילד לדוגמה שנולד בברירת מחדל שלו, ילד שנולד, האם הוא אוהב את עצמו? אפשר להגיד לא, הוא לא אוהב את עצמו, הוא לא מפרגן לעצמו, הוא לא אומר כל הכבוד לי. אבל מצד שני, ילד שנולד, הוא אוהב את עצמו, הוא לא צריך לפרגן לעצמו, כי הוא כבר אוהב את עצמו, הוא לא שונא את עצמו. אבל אם אנחנו נסתכל על עוד דבר, זאת אומרת שילד, אצל ילד שנולד ברגעים הראשונים, הוא אוהב את עצמו בלי סיבה. זה לא מה שנקרא אהבה עצמית של המבוגרים, שהוא אוהב את עצמו רק אם הוא הצליח במבחן, רק אם הוא הצליח את העבודה, רק אם הוא הצליח למצוא את מה שהוא רצה. הוא אוהב את עצמו תמיד, בכל מקרה, בלי שום תנאי, בלי שום סיבה. ואצל ילדים קטנים, האהבה היא בלתי תלויה. אבל, אם אנחנו נתבונן טוב טוב, האהבה של הילד הקטן היא נובעת מתפיסת המציאות שלו, כי ילד קטן לא יודע להבדיל בטוב ורע. אצל ילד קטן, בעיניו, כולם טובים באותו מידה. מבחינתו להיכנס לאש זה טוב באותו מידה. מבחינתו של הילד, האדם הרשע ביותר והאדם הצדיק ביותר טובים באותו מידה. בעיניו הכל אחד. ילד קטן תופס את המציאות כאחד. ילד קטן בקושי יודע להבדיל אפילו בין מה שזה נקרא אני לבין מה שזה לא אני. מסבירים לו, זה אני, זה אתה. זה ככה, זה ככה. אצל ילד קטן אין הבדלים בין ה... או בואו נאמר שרמת ההבדלים אצלו מאוד נמוכה. למדניח שיש איזה הבדלים, אבל כמות ההבדלים מאוד נמוכה. ילד קטן עוד אין לו את הפרשנות, עוד אין לו את השיפוטיות על העולם, כי השכל שלו לא מפותח. אצל ילד קטן השכל לא מפותח, ולכן הוא לא מבדיל בין טוב לרע, ובגלל שהוא לא מבדיל בין טוב לרע, לכן הכל נראה לו אחד. וכשהכל נראה לו אחד, ממילא לא שייך לסנוע שום דבר. גם לא שייך להתאהב בשום דבר, אבל גם לא שייך לסנוע שום דבר. ילד קטן אוהב את הדברים באהבה אמיתית, הוא לא מאוהב בשום דבר, הוא לא מתאהב בשום דבר. מצד שני, הוא גם לא שונא שום דבר, הוא פשוט חי ככה או ככה, זה מה שקורה קורה. וגם מה שאמרתי עכשיו לא נכון בשלמות לגבי ילד קטן, עדיין אצל ילד קטן אפשר לראות את ההיבט הזה. והרעיון הוא שמי שרוצה להגיע לאהבה עצמית אמיתית, אהבה עצמית אמיתית זה לא התאהבות בעצמך. כי אם אדם מתאהב בעצמו, אז עוד פעם, השאלה תמיד זה האם בגלל סיבה מסוימת, האם אתה אוהב את עצמך בגלל ש, או שאתה אוהב את עצמך כתוצאה מכך שאין שום סיבה שלא תאהב את עצמך. זאת אומרת, אם בן אדם יצליח לתפוס את הטוב ואת הרע כדבר אחד, אם בן אדם יצליח להבין למה התכונות הכי רעות שלו הן טובות בדיוק כמו התכונות הכי טובות שלו, במקרה כזה בן אדם יאהב את עצמו באמת. זאת אומרת, הוא לא אהב את עצמו, הוא לא יהיה מאוהב בעצמו בגלל איזה משהו מיוחד, כי אין בו שום דבר מיוחד. אבל מצד שני, הוא גם לא יסנא את עצמו, כי אין בו שום דבר לא טוב. ואני רוצה לחדד את העניין הזה ולהסביר שהדבר הזה צריך להיות לגבי כל המציאות. זאת אומרת, בן אדם לא יכול לשקר את עצמו, הוא יכול לשקר מה שבא לו, אבל את עצמו בן אדם אף פעם לא יכול לשקר, כי הרגש, את הרגש אי אפשר לשקר. והרגש של האדם יודע להבדיל טוב טוב בין אם האדם משקר או לא משקר. והרעיון הוא שמה אמרנו? אמרנו כדי שבן אדם יאהב את עצמו, הוא צריך להתייחס לדבר הרע ביותר שבו ולדבר הטוב ביותר שבו באותו מידה. אבל הדבר הזה אפשרי רק אם בן אדם מתייחס ככה לגבי כל המציאות. זאת אומרת, אם בן אדם אומר על משהו כלשהו במציאות, זה טוב וזה רע, או שהוא אומר זה טוב וזה פחות טוב, או זה טוב וזה יותר טוב, או זה רע וזה פחות רע, או זה רע וזה יותר רע, עצם זה שיש אצל האדם בחיים שלו הבדל במינונים כלשהם בין טוב לרע, הדבר הזה גורם לכך שגם האדם כלפי עצמו יעשה אצל עצמו הבדל בין טוב לרע, ואז אף פעם הוא לא אוהב את עצמו באמת. מה שאני בעצם בא לומר, שאהבה עצמית זה תוצאה. אהבה עצמית זה תוצאה של אהבת המציאות. מה זאת אומרת תוצאה של אהבת המציאות? בן אדם שרוצה לאהוב את יד ימין שלו, הוא יכול לאהוב אותה רק אם הוא מסתכל עליו בפרספקטיבה של הגוף. זאת אומרת, בן אדם שאוהב את כל המציאות, התוצאה של זה תהיה שהוא אהב גם את עצמו כחלק מהמציאות. מי שרוצה להגיע לאהבה עצמית אמיתית, צריך לאהוב את המציאות. ומי שאוהב את המציאות בשלמות, יואב גם את עצמו בשלמות. והדגש זה על המילה שלמות. בן אדם צריך לאהוב את המציאות בשלמות. מה זאת אומרת בשלמות? בשלמות פירושו, בן אדם עכשיו צריך לדמיין את הדבר הטוב ביותר בעולם, לדמיין כמה זה עושה לו טוב, עכשיו לדמיין את הדבר הרע ביותר בעולם, ולדמיין שהוא מרגיש את אותו דבר כלפי.